פה הם גם ידברו. לא יודע מה הם יעשו פה, אין לי מושג. אם זה מתחיל למעלה, אז הוא עובר לכאן. לא, זה בטוח, בגלל זה אני אומר.
למה אני לא מוכן.
קהל קדוש, אנחנו התכנסנו להדליק נר ראשון של חנוכה כאן ברחבת הכותל המערבי במעמד הרב הראשי לישראל הגאון הרב דוד לאו שליטא, ראש עיריית ירושלים מר משה ליאון והשר לביטחון פנים מר גלעד ארדן, מנכ"ל המשרד לשירותי דת עורך דין עודד פלוט, משפחות שכולות שהצטרפו אלינו והמוני בית ישראל מהארץ ומהתפוצות שבאו לכאן לציין את האור שמודלק במקום הקדוש לעם היהודי. לפני שנדליק את החנוכיה כאן ברחבה העליונה, נתכבד בדברי ברכה מפי השר לביטחון פנים מר גלעד ארדן, שאמור להדליק בשערי העיר העתיקה בעוד דקות אחדות את נרות החנוכה. קהל קדוש, ערב טוב, ברשות מרא דאתרא, רב הכותל והמקומות הקדושים, הרב רבינוביץ', כבוד הרב הראשי לישראל, הרב לאו, ראש העיר, חברי וידידי, משה ליאון, חג אורים שמח. יש לנו כולנו זכות עצומה, זכות גדולה, להדליק הערב כאן את הנר הראשון של חנוכה, במקום אולי הכי קרוב לאיכן שהתרחש נס פח השמן. ואנחנו זוכרים כולנו שהניצחון של המכבים בזכות הקדוש ברוך הוא לא היה רק ניצחון צבאי, לא רק ניצחון פיזי, לא רק ניצחון שנתן ביטחון לעם ישראל. זה היה גם ניצחון רוחני, ניצחון שאפשר לשקם את המקדש, ניצחון שאפשר מאות אלפים ומאז למיליונים רבים של יהודים לחזור ולפקוד כאן את הכותל, את הר הבית, לממש את האמונה שלנו. וכמו שאמר המשורר אורי צבי גרינברג, מי ששולט בהר הבית שולט בירושלים, ומי ששולט בירושלים שולט בארץ ישראל כולה. אז אני רוצה בשמכם ובשם ממשלת ישראל להגיד תודה רבה לשוטרי משטרת ישראל ששומרים כאן על הביטחון של מיליוני מבקרות ומבקרים בכל שנה ושנה, בני כל הדתות וכל העדות. בזכותם יש לנו כאן ביטחון לממש את הזכות ההיסטורית שלנו על ארץ ישראל, על המקומות הקדושים, על הכותל, על הר הבית, ובזכותם בעזרת השם נדליק היום את הנר הראשון לחגוג את הנס הגדול שנעשה לנו, ושבעזרת השם נזכה לחגוג כאן עוד שנים רבות את חג החנוכה עד ביאת משיח קודשנו. חג אורים שמח. תודה רבה לשר לביטחון פנים. בשם כולנו נודה לו, למשטרת ישראל, וזאת גם הזדמנות להודות לראש העיר על תרומתו לפיתוח הכותל המערבי והעיר העתיקה. יישר כוח לו. ונכבד את ראש העיר מר משה ליאון להדליק כאן ברחבת הכותל את הנר החנוכה, לאחר מכן נדליק ברחבת התפילה על ידי הרב הראשי לישראל הגאון הרב דוד לאו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו
בימים ההם בזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה.
גם כמו מוישר סיסו וסיילו ביום עם הורים בזמן הזה אמנם ניסים ביום לבדותו ביער הדולוץ ביער הצ'ופויץ ביום כמו מוישר סיסו וסיילו ביום עם הורים בזמן הזה מקדמים בברכה את פני הרב הראשי לישראל, הגאון הרב דוד לאו, את ראש העיר, מר משה להון, את מנכ"ל המשרד לשירותי דת, עורך דין עודד פלוס, לטקס הדלקת נר ראשון של חנוכה, כאן, כמו שאמר השר לביטחון פנים, במקום הסמוך ביותר למקום נס פך השמן. נבקש את הרב הראשי להדליק, כבוד הרב, נמצאים פה משפחות שקולות, אז כבוד הרב יברך אותם ויחזק אותם ברגע הזה שמדליקים את האור כדי לדחות את החושך. אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה אמן ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה אנו מדליקים הנרות הללו שאנו מדליקים על המיסים ועל המפלאות ועל התשובות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בימים ההם בימים ההם בזמן הזה מרוצו ישועתי לך שושנים בלי בינה ובלי
קהל קדוש, זכינו להדלקת נר ראשון כאן ברחבת הכותל המערבי. לא זכינו להדליק ולראות את הכהן כשהוא מדליק את זה בבית המקדש. התפללנו בשנה שעברה, אנחנו שוב מתפללים ומבקשים, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים, שהמנורה אכן תדלק בבית המקדש על ידי הכהן הגדול. אנחנו נמצאים ביום הראשון של נס חג החנוכה. כולנו מכירים את שאלתו של הבית יוסף, למה מציינים את נס החנוכה 8 ימים? הרי היום הראשון היה בו פח להדליק, פח טהור להדליק ביום הראשון. הרבה מאוד תשובות נאמרו על השאלה הזאת, אבל אחת מן התשובות המפורסמות ללמדנו שגם הטבע הוא נס. גם מי שאמר לשמן שהדלק, גם זה נס. ואנחנו לפעמים לא מסתכלים על מה שקורה בצד ימין, בצד שמאל, וחושבים שההרגל והטבע הוא בא אלינו באופן טבעי. אבל כל רגע ורגע הוא נס. על ניסיך שבכל יום עמנו, ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת. כאן במקום הזה אנחנו זוכים לבקש וגם להודות. כמה מתאים להדליק את החנוכיה במקום המיוחד הזה. אני רוצה לכבד את כבוד הרב הראשי לישראל, הגאון הרב דוד לאו שליטא, לדברי ברכה. מכובדי רב הכותל והמקומות הקדושים, הרב הגאון הרב שמואל רבינוביץ' שליטא, אישי ראש העיר מר משה לאון, אישי עורך הדין עודד פלוס, מנכ״ל המשרד לשירותי דת, נכבדי עוזי, אבא של יוסי קירמה השם יקום דמו, שעומד איתנו כאן, בחור שמסר נפשו למען עם ישראל ונרצח על ידי מחבל בדרכו להגנה כאן על העיר העתיקה, על ירושלים ועל תושביה. קהל קדוש שנאסף כאן היום להדלקת הנר הראשון, והודינו ואמרנו ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. מוריי ורבותיי, מצוות הדלקת הנר היא הדלקה של נר איש וביתו. ההדלקה אנחנו מצווים להדליק בבית, כל אחד ואחד מדליק בביתו, ועל ידי ההדלקה במקומות אלו, מקומות ציבוריים, לא יוצאים ידי חובת ההדלקה שצריכים להדליק בבית. ובכל זאת, למרות שהמצווה היא להדליק נר איש וביתו, תקנו לנו חכמים להדליק בבתי כנסיות, על אחת כמה וכמה בבית הגדול והקדוש, ברחבה הזו שליד שריד בית מקדשנו, להדליק נר כאן בבית הכנסת הגדול מאוד של העם היהודי ברחבת הכותל המערבי. ואנחנו מדליקים גם בבתי כנסיות, בוודאי כאן, מכיוון שאנחנו מרגישים כאן בבית. זה הבית של כל העם היהודי. לכל אחד ואחד יש את הבית הפרטי שלו, ובו הוא מדליק את נרות החנוכה. אבל כאן אנחנו נמצאים בבית של העם היהודי. אנחנו קרובים מאוד למקום הקודש, למקום קודש הקודשים, למקומות שבהם השראת שכינה, ולא זזה השכינה מכאן מעולם. אנחנו מתפללים, כפי שהוזכר מקודם, מתפללים שאכן בבית הזה נזכה במהרה לראות את שעד אחר הצהריים בהעלות אהרון את הנרות בין הארבעים. זהו יהיה הזמן שבו גם תוקטר הקטורת, ואז הקטורת שמסמלת קשר בינינו לבורא עולם, הקשר רק המשיך וימשיך להתחזק. נחזק אנחנו את מפעלותיהם של המכבים, של החשמונאים, שמסרו נפשם על קידוש שם שמיים, שהתאמצו ונלחמו למען קדושתה של השבת, שבת קודש, למען קדושת העם היהודי ומצוותיו, ואנחנו ננסה להמשיך בדרכם כדי לראות במהרה שהקדוש ברוך הוא יזכנו, והאור הגדול יאיר מהרחבה כאן, יאיר אל הרחבה למעלה, אל הקודש, בו נזכה לראות את הכהן הגדול מעלה את הנרות
ומכאן מתברכים כל כלל ישראל בשפע, ברכה והצלחה עד בלידי. שר כוח לכבוד הרב הראשי, ראש העיר שהדליק איתנו מקודם ברחבה העליונה, ביקש להביא איתו משפחות שכולות. הוא הרגיש שבמקום הקדוש הזה, ברגע המיוחד הזה, שבו אנחנו מדליקים את האור ומבקשים לראות את האור ולנצח את החושך, זהו המקום להזמין משפחות שכולות שמתמודדות כל השנה כולה עם חושך גדול. עוזי הוא חלק מאלה שמחזקים אותנו ומדליקים לנו במשך כל השנה את האור. כבוד ראש העיר, נבקש ממך דברי ברכה. כבוד הרב הראשי לישראל, הרב הגאון, הרב דוד לאו, כבוד רב הכותל והמקומות הקדושים, אברהם רבינוביץ', מנכ"ל משרד הדתות עודד פלוס, נציגי ההורים השכולים עוזי קירמה ושמעון כהן, שבהחלט כפי שאמר הרב רבינוביץ', כל השנה הם מרגישים בהחלט חושך במה שקרה להם, שאיבדו את יקיריהם. ומצאתי לנכון שדווקא ביום זה, ביום זה שאנחנו מדליקים את נר ראשון של חנוכה, להזמין אותם להיות כאן איתנו ולהרגיש את האור הגדול של עם ישראל. ואני מאחל לכם בהזדמנות זו שתצאו באמת מאפלה לאורה ושתדעו רק שמחות. בהזדמנות זו אני רוצה לברך את הקהל שנמצא כאן ולומר לכם שאני אמנם פעם שנייה כראש עיר עומד כאן ומדליק את נרות חנוכה, אבל כל פעם זה בהחלט מעמד מרגש מאוד מבחינתי, משום שאנחנו עומדים באמת במקום שכאן נעשה נס החנוכה. לא לכל אחד בעם היהודי יש את ההזדמנות לבוא ולהדליק את נרות חנוכה בדיוק במקום שנעשה נס חנוכה. ואנחנו ביחד, אני ביחד איתכם וביחד עם הרבנים, ביחד עם ההורים שכולים, אנחנו זוכים להדלקת הנר. ואנחנו דבר אחד מתפללים, שנזכה כמה שיותר לבניית בית המקדש ולביאת משיח צדקנו, ושתמיד נשמח ונגיל לא רק בחג החנוכה אלא בכל ימות השנה. תודה רבה וחג חנוכה שמח. שר כוח לראש העיר, ואנחנו נכבד את מנכ"ל המשרד לשירותי דת עורך דין עודד פלוס לדברי ברכה. ברשות הרב הראשי לישראל הגאון הרב דוד לאו, ברשות רב הכותל והמקומות הקדושים הגאון הרב שמואל רבינוביץ', ברשות ראש העיר מר משה לאון, משפחות שכולות, אני עובד עם הרב רבינוביץ' כבר 5 שנים והוא לקח את הדברים שכתבתי לעצמי, אבל אני אגיד את זה בכל זאת בבחינת מוסיף והולך. זו לי השנה החמישית שנופלת לידי הזכות להיות שותף לאירוע הדלקת הנרות בכותל המערבי. אני מודה לרב הכותל והמקומות הקדושים ולמנכ"ל קרן מורשת הכותל על זכות זו. לצד שותפות יומיומית למכלול העשייה בכותל המערבי, הן בצדדים הפיזיים שכולכם יכולים לראות והן בצדדים התוכניים שהביאו את הכותל למקום הראוי לו, ככזה שעיני ותפילות העם היהודי כולו בארץ ובתפוצות נשואות אליו. ידוע הדיון בחז"ל אודות שאלת הנס ביום הראשון, והתשובה המוכרת היא שגם מה שנראה לנו כדבר טבעי וברור, כדוגמת פח השמן שדלק ביום הראשון, אינו טבעי וברור כלל. כשאנחנו אומרים בתפילה על ניסיך שבכל יום עמנו ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת, אנחנו מבקשים להודות על הטבעי לכאורה. היכולת שלנו להגדיר אירוע כטבעי לכאורה או ניסי הינה ברוב המקרים במרחק זמן או בפרספקטיבה רחבה. אנו חיים בתקופה ניסית, גם אם אנחנו לא חשים זאת. המציאות שלנו במדינת ישראל
ככבשה בין 70 זאבים, אינה בבחינת נס. הפריחה הכלכלית, הביטחונית, החברתית והבינלאומית אינה בבחינת נס. קיבוץ הגלויות והיציאה מתופת השואה לעם חופשי בארצו אינו בגדר נס. לעתיד לבוא, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סוכה לצדיקים מאורו של לוויתן. נקבל השבוע עם פתיחת מהלך הניצול של שדה הגז לוויתן קדימון להתגשמות חזון אחרית הימים. כך במקורות האנרגיה, כך בהתמודדות מול משבר המים, וכך באלה ואחת דוגמאות שמעידות על מקומו של הקדוש ברוך הוא בדברים לכאורה ברורים וטבעיים. כך בפח השמן ביום הראשון, וכך בכל יום ובכל שעה. כמו שאמר הרב, מי שאמר על השמן שידלק, הוא יאמר על החומץ שידלק. אני שב ומחזק את ידי העושים במלאכת הקודש בכותל המערבי, ומברך את כל בית ישראל בחג חנוכה שמח, מכאן, משריד בית מקדשנו. יישר כוח לאיש באמת שעושה כל כך לחזק כאן בכותל המערבי בכל זווית שהיא. מר עודד פלוס, מנכ"ל המשרד לשירותי דת, לדברי סיום נשמע מילים מרגשות מיוזי שיחזק את כולנו, אבא של יוסי קירמה. ערב טוב, מכובדיי כולם. יוסי נפל ב-9/10/2016 מול מחבל בירושלים בקרב. הוא חתר למגע, הוא נתן את כל כולו להגן על אזרחים חפים מפשע, אפילו שהוא שילם בחיים שלו. אני קורא להם המכבים של היום, כל אלה שנהרגים עבור מדינת ישראל, כל החללים שיש לנו, הם המכבים החדשים שכל פעם באים במקומם. זה הגדולה של עם ישראל, על החום והאהבה שמעניקים לנו. תודה רבה. יישר כוח לעוזי, שבשם כולנו מחזקים אותך ואת שמעון ואת כל המשפחות השכולות. שקדוש ברוך הוא ייתן לכם כוח, ונזכה שאור חדש יאיר על ציון, וכולנו יחד נזכה לראותו במהרה להורו. Thank you.
אבל כן, זה מה שנעשה.